יופי, תראה איזה יופי, את מכניסה את הידיים רחוק, הגוף שלך ישר. שכחת לנשום פה, לא קרה כלום. יופי. אני רוצה שתנסי בזמן הנשימה שלך להכניס את יד שמאל שלך קצת יותר עמוק וקצת יותר רחב. טיפה. יופי, הרבה יותר טוב, הנשימה לא הייתה כל כך טובה, לנסות לאחר את החפיפה של אחרי הנשימה. ועוד פעם, לאחר את הנשימה ואת החפיפה של אחרי הנשימה. תראי מה קורה. את פותחת את היד מוקדם מדי, זאת אומרת, משכת את יד שמאל מוקדם מדי, תנסי להחזיק אותה במקום. קודם כל להכניס את יד ימין למים, ורק אז למשוך את יד שמאל. זה הייתה חפיפה קצת יותר טובה, אבל עדיין מוקדמת מדי. לא לעצור עם היד בכיס בזמן שאת לוקחת אוויר. לא לפתוח את הרגליים, תראי מה קורה לרגליים.